טיפ, איך מונים ריח רע במקרר? המקרר עלול לצבור ריחות רעים לעתים קרובות בגלל מזון שנשפך, כלים לא סגורים היטב ועוד. איזה טיפ גאוני יעזור לכם להיפטר מריחות רעים? אוכל שנשאר הרבה זמן או רוטב שנשפך עלולים ליצור במקרר ריח רע. אז איך נפטרים מריחות רעים במקרר? לפני שאתם מיישמים את הטיפ שלנו, רוקנו את המקרר, ייפטרו כמובן ממזון ישן ומאופש, אפסנו בקופסה אטומה מזונות בעלי ריח חריף כמו בצל, ונגבו את המקרר אם יש כתמי מזון על המדפים. כדי לספוג את הריחות החזקים, פזרו על המדפים אבקת סודה לשתייה, נגבו אותה היטב, כעבור חצי שעה, והכניסו את המזון חזרה למקרר. לתחזוקה שוטפת ולמניעת ריחות רעים במקרר, מומלץ להשתמש בסנו פרש סופג ריחות למקרר. המוצר סופג ריחות לוואי למשך 4 חודשים לפחות, מבוסס על פחם פעיל ויעיל לשימוש גם במזווה או בארונות המטבח.